פרחה ברוח, ריקוד מעגל, השירה היא של יורם גאון, שלושה חלקים, רגל ימין ימינה, הריקוד שלי, יאיר הראל. אנחנו מתחילים ברגל ימין נגד כיוון השעון. ימין, שיוף, שמאל, שיוף, שלוש פסיעות לפנים ושיוף של רגל שמאל, כתף שמאל לאמצע. עוד פעם אחת, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שלוש פסיעות בימין, ויש לנו עוד שיוף אחד ברגל שמאל. מפה אנחנו נכנסים לאמצע כשכתף שמאל מובילה, הצידה אחורה בימין, הצידה נגיעה, ומסתובבים ימינה בארבע פסיעות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. פה מסתיים חלק ראשון, אני אקח אותו מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. כניסה לאמצע, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. מפה עוברים לחלק שני, חלק שני נרקט פעמיים. פתח, שתיים, ציר על ימין עם פנייה. קדימה, שתיים, שלוש, שיוף של ימין כשהפנים למרכז. פתח סכל מצד לצד, וסיבוב ימינה בשתי פסיעות, וזה חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, מצד לצד, שלוש, ארבע, חמש, שש, סיבוב מלא, פנים למרכז. מפה אנחנו עוברים לחלק השלישי. פנים לאמצע, חלק מספר שלוש, יש לי שתי שדות תימניות בקצב כפול. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומפה יש לי סיבוב ימינה ולמרכז בארבע פסיעות. ימינה ולאמצע, החל ברגיל ימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ניתור קל על ימין הנפת שמאל, צעדה תימנית ברגל שמאל לאחור, חצי סיבוב בשתי פסיעות וכפיפה לאחור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו הגב למרכז וכנל מבצעים החוצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב מלא, פנים החוצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הנף את שמאל, צעדה תימנית, סיבוב ימינה ומהתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה, חלק שני, שלוש, ארבע, חמש, שיוף. פתח סכל מצד אל צד, סיבוב חוזר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שיוף, פנים למרכז פה. וסיבוב חלק שלישי, אחת ותימנית, סיבוב לאמצע, שלוש, ארבע, הנפת שמאל, שלוש, ארבע, חצי סיבוב, כפיפה לאחור, חוזר, פנים החוצה, סיבוב מלא, שלוש, ארבע, הנפת שמאל, שלוש, ארבע, סיבוב בשתיים, כפיפה לאחור, הריקוד מתחיל מההתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. עם הרוח גדלה ילדתי עם פרחים פרחה ילדתי כתפוח הייתה כשושן בין חוכים פרחה ילדתי כתפוח הייתה כשושן בין חוכים נולדה גדלה פרחה ילדתי הייתה כשושן בין חוכים שושן בין חוכים שכנה בעיני הרוח קולך היא שושן ושושן בשלה ילדתי כתפוח יפה וטובה מכולם בשלה ילדתי כתפוח יפה וטובה מכולם יפה וטובה מכולם נולדה גדלה פרחה ילדתי יפה וטובה מכולם יצאה ילדתי ללסוח עם בוקר אחד אביבי נשבה מעיני הרוח זרעה אהבה בלבבי נשבה מעיני הרוח זרעה